היי, בוקר טוב ילדים. מי רוצה להגיד מזל טוב לסבתא ברכה? מזל טוב! מזל טוב! לסבתא ברכה. מה אתם רוצים? היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. מי רוצה לשיר מדויק? מי רוצה לשיר? היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, לסבתא ברכה. אחי, אתה רוצה להגיד משהו לסבתא ברכה? מה אתה רוצה לשיר? תשיר לסבתא ברכה. היום יום הולדת לסבתא ברכה. היום יום הולדת לברכה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבתא ברכה. מה אתם רוצים לאחל לה? וזה מה קורה. גוני, מה את רוצה לאחל לסבתא ברכה ליום הולדת שלה? משהו? לא מה לתת לה, מה לאחל לה. איזה איחולים, איזה ברכות. ברכת מבוגרים. מה אתה רוצה לאחל לה, אירי? מזל טוב, ושתחיה 120 שנה, או 130. יפה מאוד. מה אתה רוצה לאחל לחי? אבו. אחי, אתה רוצה להגיד לסבתא ברכה משהו? לא. אתה רוצה להגיד לה אבא? תגיד אבא. יופי. מה? היא כבר עברה את הגיל 34. נו. עד 20 ו-30 שנה. עד 20 ו-30 שנה. מה עוד אתה רוצה לאחל לה? יהיה לה הרבה נכדים. זה דבר חשוב. יש לה כבר הרבה נכדים. נכון. אבל זה כל הבני דודים, וזה באמת הרבה. אז עכשיו כולם נשיר ביחד. 3, 4 ו... היום